שיש מקום לכולם. טוב, אז ערב טוב, נשים צדיקות, ערב טוב לכולן. בשם השם נעשה ונצליח, תגידו אמן. שהשיעור הזה בעזרת השם יהיה להצלחת כל עם ישראל, להצלחתכם, בנות צדיקות, כל אחד והישועה שלה, לרפואת הרב ישעיה יוסף פינטו בן הרבנית זרי, רפואה שלמה, רפואת המשפט הגוף, ומיתוק הדינים, תגידו אמן. אמן. בעזרת השם יתברך. טוב, אז בשם השם נעשה ונצליח, ריבונו של עולם, פתח פיך לאילם כמוני, ידוע, כמו כל זמן שאני באה לשיעור, אני אומרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני יודעת בוודאות שהמצוות שלי זה לא כוחי ועוצם ידי. זה הכל מצד רחמנותך שאתה מזכה אותי. אומרים מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו, וברחמיו אתה מגלגל ומזכה אותי בעוד שיעור תורה, בעוד דבר חיזוק, בעוד מצווה, בעוד כך ועוד כך. אז ברוך השם, אז השיעור הזה זה לא אני, זה אתה. וידוע שגם העבירות זה לא מצידי, קצת הנשמה שלי, אבא אני רוצה רק אותך. זה לא אני, זה היצר הרע שלי, אני אישה קדושה, כולנו נשים קדושות, אבל היצר הרע, מה הוא עושה? הבא להורגך, השכם להורגו. אדם צריך לדעת שאיך שהוא קם בבוקר, יש מישהו שבא להרוג אותו. מישהו שהבא להורגך, אז מה אתה צריך לעשות? להקדים אותו, השכם להורגו. איך אני משכים ומקדים את היצר הרע שלי? במה? אז ברוך השם, כשאנחנו מתעוררות בבוקר וקוראות את העיניים, אז הדבר ראשון שאנחנו אומרות לבורא עולם זה מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. זה 12 מילים כנגד 12 שניות שהנשמה שלי ושלך מתעברת בגוף. ה-12 השניות האלה. ואז אנחנו נשאלת שאלה כאן, אם אנחנו מסתכלים, ידוע שכשאדם עולה למעלה לשמיים בשעת מיטתו, שהוא ישן, בשעת השינה שלו, הוא חשוב 1 חלקי 60 כמת, ככה הוא נחשב. בשביל זה, אחרי מודה אני, מה אנחנו עושים? נטילת ידיים, נכון? לא, קודם אומרים מודה אני בבוקר, במיטה, ואז ישר מה הדבר הראשון? נטילת ידיים. אז היא שואלת שאלה, אבל איך אומרים מודה אני? אנחנו צמאים, איך נגיד מודה אני לקדוש ברוך הוא? איך נודה לקדוש ברוך הוא עם התאומה שביד שלנו? חיות יקרות, זה מלמד אותנו יסוד גדול בחיים. שהדבר הראשון, שגם בתאומה שלך, הכי גדולה, שאתה חשוב 1 חלקי 60 כמת, מה זה 1 חלקי? כי הנשמה יוצאת ונותנת דין וחשבון לקדוש ברוך הוא כל יום על כל מה שהיא עושה. על כל מה שהיא עושה, היא כל יום באה לשם יתברך ונותנת דין וחשבון. בכל יום. וכשהיא יורדת למטה, אז כשהנשמה קצת מתנתקת, אז החיצוניים מתלבשים בה, ואז היא נחשבת בתאומה, תאומת מת, ממש כמו. אז איך יכול להיות שאנחנו אומרות מודה אני? למה? כי הקדוש ברוך הוא בא ללמד אותנו יסוד גדול וחשוב בחיים, שגם בתאומה שלכם, ושכנתי בתוך תאומתכם, שגם כשאדם נמצא בתאומה הכי גדולה, בירידה הכי תלולה ונמוכה, מי נמצא איתו? השם יתברך. שבנקודה הזאת שאת בירידה שלך אחותי, ברגע של התאומה, ברגע שכביכול זה לא השם יתברך, יש פה דברים לא טובים, ודווקא שם הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו שזה התחלה והשורש של אדם היהודי. שגם במקומות הכי נמוכים והשפלים שאתה נמצא, תדעי לך אחותי יקרה, שמי נמצא? השם יתברך. ולא רק שהוא נמצא איתך השם יתברך, אלא גם מה המשפט הראשון שאת צריכה לעשות? להגיד, טוב, תודה. זה מילת המפתח. להודות לקדוש ברוך הוא, שהחזרת בי נשמתי. חיות יקרות, אז כשאנחנו קמות בבוקר, אחרי שבלילה נתנו דין וחשבון, מה זה דין וחשבון צדיקות? למה זה כפל המילה? דין וחשבון זה אותו דבר נשמע, נכון? לתת הדין, לתת חשבון, זה נשמע אותו דבר. אבל מה זה דין וחשבון, חיות יקרות? דין
זה על הדברים הלא טובים שעשינו. זה על כל חטאים, כל העבירות שעשינו בעולם הזה. אנחנו את הבאות עם שם טלפונים על שקט צדיקות. אז הדין הזה זה על העבירות שלנו. אבל מה זה החשבון שהשם יתברך עושה איתנו? אנחנו את הבאות. בואו, יש מקום. תביאו כיסאות גם משפחות. איזה יפות אתן, איזה יפות. צדיקות ויפות. אז יש דין שהשם יתברך כשאנחנו קמות בבוקר ובלילה הלכנו לישון, נתנו דין, תדע לך, דע מאין באת ולאן אתה הולך, ושאתה עתיד לתת דין וחשבון. דין וחשבון. דין זה על הדברים, העבירות שעשינו, וחשבון על מה זה? זה לא חשבון אחד ועוד אחד מתמטיקה. זה על הדברים שעשינו טוב ולא עשינו אותם בשלמות. זה הדברים שלא עשינו אותם טוב, יכולנו לעשות אחרת. זה עכשיו החשבון שהשם יתברך עושה איתם. אז הוא אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אומר את התורה, תדעי לך צדיקה, אחותי היקרה. היצר רע בכל יום עורב לאדם, הבא להורגך. מה המצווה בתורה? מי שבא להרוג, אם אתה יודע שבא מישהו להרוג אותך, מה תעשה? השכם להורגו. אז היצר רע כל יום בא להרוג אותנו, להוריד אותנו בעבודת השם, להוריד אותנו לעצבות, לייאוש, למראה שחורה, כאילו אנחנו לא יכולים, כאילו אנחנו לא טובים, כאילו אנחנו לא ראויים, לא מגיע לנו כלום. הוא מכסה אותנו בהרבה קליפות, אבל אם אנחנו נוציא את הקליפות האלה, אנחנו נגלה שכל אחד פה יעלום. כל אחת היא בת של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. הקדוש ברוך הוא רוצה בטובתנו. כי אין דבר כזה שיש מקרה מהשם יתברך. אין דבר כזה אחיות יקרות. מאיפה אנחנו רואים את זה? אחיות יקרות, אנחנו רואים את זה מהפרשת שבוע. הפרשת שבוע שתבוא עלינו לטובה. שמה מלמד אותנו? שיוסף הצדיק היה 12 שנה בבור. ולפני שיוסף הצדיק היה 12 שנה בבור, הרי כתוב לנו בתורה שמי היה צריך לרדת למצרים? מי היה צריך לרדת ולעבור בשלשלאות של ברזל? אבא שלו יעקב. בגלל שהקדוש ברוך הוא אל נורא עלילה, מצילנו מחילה. הקדוש ברוך הוא יעשה מלא עלילות כדי להראות לנו שזה הטבע, זה המקרה, זה הדומם, זה הצומח, זה החי מדבר, אבל זה לא באמת. זה הכל הסיבות, כי הוא עילת העילות וסיבת כל הסיבות. הוא ימציא לנו את כל הסיבות כדי לרקום איזה סיפור פה, כדי שהתוצאה תהיה טובה בשבילנו. אז מה הקדוש ברוך הוא רקם פה? בין יעקב ליוסף. הקדוש ברוך הוא, במקום שיוסף יתבזה וירד בשלשלאות של ברזל, הקדוש ברוך הוא רקם שתהיה לו אישה טובה שהוא הכי אוהב אותה בעולם, רחל, שהוא כל כך אוהב אותה, ואיתה הוא יביא בן שכל כך אוהב אותו, יוסף, ושהאחים יקנו בו ואז יזרקו אותו לבור, וכך וכל הסיפור בשביל שמי לא ירד למטה, בשביל שמי שלא יגרו אותו בשלשלות של ברזל, שיעקב לא יתבזה. והקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אם אתה לא מתבזה, אז מי אנחנו ניקח? את הבן שלך, שהבן שלך יעבור את הדבר הזה, כי הבן שלו היה ליעקב אהבה גדולה ליוסף לבן שלו. ואנחנו כולנו, תדעו לכם אחיות יקרות, שיוסף הצדיק יש בחינה שאדם צריך להסתכל על הדבר הזה בעין כזאת. כמו מה למשל? שיוסף הצדיק בא, רצה לצאת מן הבור, קרא לשר המשקים, אמר, תשמע, רק תזכיר אותי בעיני פרעה, תזכיר אותי שמה שאני פה עדיין, והוא זוכר אותי, שהוא יודע שאני נמצא פה. הקדוש ברוך הוא ראה שיוסף הצדיק פגם. במה הוא פגם? בביטחון והאמונה שלו בהשם יתברך. הרי אם אתה יוסף הצדיק ועברת מה שעברת, ואתה יודע שהשם יתברך הוריד אותך למקום הזה, ורק הקדוש ברוך הוא יכול להושיע אותך, מה אתה מזכיר לשר המשקים? אם זה לא הזמן שלך, אז זה לא הזמן שלך. וכשהגיע הזמן שלך לצאת מהבור, תצא מהבור. למה אתה מזכיר את זה? מה, אני שכחתי אותך? כאילו, מה, אתה חושב שאני עד כדי כך, כאילו, השם יתברך שכח אותך? השם יתברך לא שוכח. הרי אין נסתר מנגד עיניו. הוא רוקם את הכל. אז למה עשית השתדלות? בגלל ההשתדלות הזאת שכביכול הוא עשה,
יוסף ישב עוד שנתיים סבל בבור, נחשים, עקרבים, עניינים, עוד שנתיים. ובגלל יוסף הצדיק היום כולנו צריכות לתקן את מה? את עניין האמונה והביטחון בהשם יתברך. כי יש אנשים שוכחים. יש 3 דברים שאדם צריך לחזק את עצמו בהם, שזה המידות והיסודות הכי חשובים שאנחנו צריכות לקחת איתנו בחיים. ומה הדבר הראשון? 3, מאיפה אנחנו לומדים אותם? לצערנו מפרעה. פרעה שבאו והיה חולה וצרת ועניינים וכך וכך וסבל סבל גדול, צעק ואמר לכל העם, לכל היהודים, תתפללו עליי, תתפללו עליי, ובכה ועשה כאלה פעולות שהתפללו עליו וכך, והלך אליהם כך וכך, והלך לשם וביקש מכולם להתפלל עליו. ואז כשהוא עברי והצליח, הוא שכח, היה לו שכחה. פתאום פרעה לא ידע את יוסף, פתאום הוא שכח, הוא היה עשיר גדול ונפל מנכסיו וביקש להתפללו עליו, ועוד פעם עלה לגדולה והוא שכח. היה לו חוסר הכרת הטוב, הוא היה לו שכחה. יש אנשים כאלה בעולם ששוכחים רק כשיש להם משהו טוב, רק כשהם צריכים איזה עזרה, הם מרימים את העיניים לשמיים וצועקים לאבא שבשמיים. רק כשהם צריכים משהו, הם מרימים את הראש. אבל כשטוב לך, כשהולך לך, אז אתה מסתדר לבד, השם, טוב, אני שוכח אותך, אני לא צריך אותך. זה אנשים שאם אתה מוצא אצלם את המידה הזאת, שרק שקשה להם ולא הולך להם, מרימים עיניים לשמיים, הולכים לרבנים, תורמים, עושים דברים טובים, מעשים מצוות, וכשטוב להם והולך להם, שוכחים את כולם, מאנשים כאלה תתרחק, כי זה מידה לא טובה. ויש עוד דבר, שיוסף הצדיק, פרעה, אשר לא ידע את יוסף, כן? שהיה לו כפיות טובה. יש את השכחה בינך לבין אבא שבשמיים, ויש כפיות טובה בינך לבין הברואים. מה זה כפיות טובה אחרי צדיקות? פרעה נפל, ירד מנכסיו, ואחרי זה יוסף בא, הרים את מצרים, ובזכות יוסף הצדיק מצרים עלתה לגדולה. ואז שיוסף נפטר, באו כל החרטומי מצרים, באו כל המצרים, אמרו, תשמע, עכשיו יוסף לא פה, בוא נהרוג את כל היהודים. אז יוסף, פרעה אמר בהתחלה, לא, מה פתאום? אנחנו צריכים להם הכרת הטוב. בזכות יוסף, אנחנו עכשיו במעמד כלכלי אחר. ואז מה קרה, בנות? אמרו לו, תשמע, אם אתה לא תהרוג את כל היהודים, אנחנו מורידים אותך מהמלוכה. ובשביל לקבל את המלוכה חזרה, מה פרעה עשה? אחרי 3 חודשים? שאיבד את כל היהודים במצרים. היה לו חוסר הכרת הטוב. אדם צריך לדעת, בנות צדיקות, אנחנו צריכות לדעת. שאדם הביא לך כוס מים, אדם ויתר לך בכביש, שתעברי ככה. להיות כפויה טובה זה לשכוח את זה, וכשהוא מבקש להגיד לו, לא, אני עכשיו ממהרת. אדם צריך להסתכל איך חברה מתנהגת עם בעלה, עם האמא, אם יש לה הכרת הטוב. יהיה לה מידות טובות, להכיר טובה. כי כשאדם הוא מכיר טובה, אם הוא יכיר לך טובה, הוא מכיר להשם טובה. יש לו מידה של הכרת הטוב. והדבר השלישי, והכי חשוב, מה זה? מה נראה לכם? בואו ננסה לחשוב מה זה. גאווה. שאדם לוקח הכל לעצמו. אני נתתי, אני עשיתי, אני הבאתי, אני תרמתי. אנחנו צריכים לדעת ולזכור חיות יקרות. שכל מה שיש לנו, העבודה שלנו, הפרנסה שלנו, הילדים שלנו, עבודת השם שלנו, ההתנסות שלנו, ההצלחה שלנו, כל דבר שיש לנו,
הכל הוא בהשאלה מעט הקדוש ברוך הוא. הכל זה פיקדון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, כדי שעם הפיקדון הזה אנחנו נצליח לתקן את המידות שלנו ונוכל להיות אנשים יותר טובים. לאחד הקדוש ברוך הוא נתן פרנסה, שיש לו תיקון בפרנסה, שהוא נתן לו עשירות, יכל לעשות את כולנו שווים, נתן לו פרנסה, שעם הפרנסה הזאת יעזור לאחרים. אחד נתן לו מידת הכעס, אחד נתן לו להיות ראש הממשלה, אחד נתן לו להיות פקיד בבנק, אחד נתן להיות גננת. כל אחד יש לו תפקיד פה בעולם בהשאלה. הקדוש ברוך הוא משיל לנו. כמה זמן? איך זמן? אף אחד לא יודע. היום אדם יכול להיות בהתנסות גדולה, מחר בירידה תלולה וחדה. אנחנו לא יודעים מה מחכה לנו. מה אנחנו כן יודעים, בנות צדיקות? שבכל רגע ובכל מסלול ובכל דרך שאנחנו עוברים ונעבור בעזרת השם לטובה, לברכה ולישועה, הקדוש ברוך הוא, מה שמבקש מאיתנו, שבאותה שליחות שלנו נעשה את הכי טוב ונקשר את מה? את השכל ואת הלב. השכל זה העיניים של האדם. הלב זה הרגליים. למה השכל זה העיניים? העיניים הן עושות חשבונות. מתאים לי, לא מתאים לי. בן אדם שחושב בשכל בדרך כלל תראו אותו, זה בן אדם קר. בן אדם שחושב עכשיו אם מתאים לי העסקה הזאת, לא מתאים לי. אדם שהוא יותר רגשי, שיותר פועל עם הלב, כל דבר ייקח ללב, יהיה עצוב, מהר ייכנס למראה שחורה, מהר ייכנס לדיכאון, כל מה שיעבור עליו הוא יהיה כזה מבולבל מהר, הוא לא ימצא את עצמו, אם יעבור עליו איזה משהו אחד, זהו, הוא כבר נשבר באותו רגע. למה? כי הוא הולך עם הלב. אדם מה צריך לעשות, אדם יהודי, אדם מה צריך לעשות? לקשר, אדם לא צריך להיות קיצוני בחיים שלו. יש כן, יש לא, תהיה באמצע. למה באמצע? מסופר על איזה צדיק אחד שישב עם החסידים שלו בבית המדרש, ככה ישב איתם. טוב, והנה ירד גשם בחוץ, ממש גשם זלפות, והסתכל בחלון. והנה הוא מסתכל בחלון, מסתכל, ואמרו לו, רבי, למי אתה מחכה? תמתינו רגע, אנחנו מחכים. אמרו לו, למה אתה מחכה? אנחנו מחכים רגע לאיזה מישהו שיעבור פה, יש לי איזה עניין. תכף תבינו. טוב, והנה החיות יקרות. עובר איזה יהודי, נכנס היהודי הזה לבית המדרש, קוראים לו, אומר לו, רבי, יש לי שאלה אליך. אומר לו, לאותו יהודי, רואה יהודי ככה בגשם, איזה אחד עני, אומר לו, יש לי שאלה אליך. עכשיו היית הולך פה ביער הזה, והיית מוצא איזה ארנק מפוצץ בכסף, מה היית עושה? הוא אמר לו, אני? ישר עושה השבת אבדה. מה זה? זה לא שלי, זה גזל. אמר, אוקיי, תעמוד בצד. ורואים את הרבי מחכה עוד פעם בחלון, עוברים, מחכה. ועוד בן אדם עובר, קוראים לו, תגיד, יש לנו שאלה אליך. אם היית מוצא ארנק מפוצץ בכסף, מה היית עושה עם הארנק הזה? אני אגיד לך את האמת, אני בחובות, אני קשה לי, ואם מצאתי, בטח השם שלח לי את זה, אבל הייתי משתמש בזה. מחכים לעוד בן אדם. והנה נכנס עוד בן אדם ושואלים אותו, תגיד לי, מה היית עושה אם היית מוצא איזה ארנק ככה מפוצץ בכסף? אמר להם הבן אדם השלישי, אני אגיד לכם את האמת, זה כל כך מפחיד, אני חושב שהייתי עושה השבת אבדה, אבל גם מצד אחד, אני לא יודע, אין לי כסף, אז אני לא יודע מה להחליט. אז או שהייתי עושה שבת אבדה, או שהייתי מחזיר את זה, או שהייתי לוקח את זה לעצמי, אני לא יודע, אני מאוד מבולבל. אבל בסופו של דבר לדעתי הייתי יושב וחושב כמה ימים, ואז מקבל החלטה. אמר להם הרבי, אתם רואים? כך צריך אדם יהודי להתנהג. אמרו, מה? למה? מה הקשר? איך יכול להיות? דווקא זה שנראה חצוי, נראה לא אמין כל כך, כן? אמר להם, זה שאמר לכם אני אעשה ישר שבת אבדה, לקח לעצמו כאילו איזה צדיק. זה שאמר לכם אני אקח את זה לעצמי, הוא גזלן.
כי הוא לא עשה שבת עבודה, זה לא שלו. וזה שהתלבט, בשביל להגיע להחלטה אמיתית, הוא התבונן, רגע, מה השם יתברך רוצה ממני. יש פה יצר, יש פה את הרצון שלי, את הצורך שלי, שקשה לי. ואני עני ואין לי כסף, והשם יתברך כביכול שלח לי ניסיון להביא לי איזה כמה מטבעות טובים. ויש את השם יתברך מה רוצה ממני. אז זה שהתבונן במעשה, זה שעשה את ההתבוננות ואז קיבל החלטה, אותו בן אדם הזה, ככה תלכו ותיקחו איתכם לכל החיים. לא צריך ישר לזרוק תשובות מהפה לחוץ. שב רגע, עובר עליי, עובר עלייך, עובר על כולנו דברים בחיים. בואו נשב ונתבונן. מה בא מתוך היצר שלנו? מה בא מתוך רצון האלוקי? הרי התפקיד שלנו זה לקשר, ככל שאנחנו נדבק ברצון האלוקי, נהיה יותר שמחות, יותר מאושרות, פחות דאגות, פחות חרדות, פחות דמיונות, נהיה שמורות, נהיה מוגנות. הרי זה מה שאנחנו רוצות, נכון? אדם רוצה הצלחה, רוצה פרסום, צדיקות אתם. אין עליכם. אוריטוש. אין עליכם. טוב, כמו כל שיעור, אנחנו רגע נסדר את הכיסוי. לא יודעת, מישהי יכולה לעזור לי עם זה? קים, אולי את יכולה לעזור. זה כאילו למה לכם זה לא מחליק? ואני קושרת חזק. עושה לעצמי גם כאב ראש. נכון? סרט החלקה, סרט החלקות. מונה החלקה, לא יודעת למה. ככה שלי. אחת יקרות. אז אנחנו צריכות להבין. בואו תיכנסו, תפעו להם כיסאות, אולי יש פה כיסאות, מה זה? נעלו פה. צדיקות. איפה היינו? יש פה כיסא. איפה היינו? הנה גם יש פה, אני לא יושבת. בנות, איפה היינו? שצריך להתבונן. אז שאדם מתבונן, בנות צדיקות, שאדם מתבונן מתוקות שלי, אז מה הוא מבין? שבכל נקודה שהקדוש ברוך הוא שם אותו בחיים שלו, בכל נקודה הקדוש ברוך הוא אל נור העלילה. הוא המציא את העלילה, הוא המציא את הסיבה למה אני עוברת את מה שאני עוברת. הוא רקם את המציאות שלי, ואם הוא רקם והוא אבא שלי ואני בוטחת בו ואני יודעת שהוא אוהב אותי אהבה אינסופית. אפשר לפתוח להם שהם ישמעו? בטח, כן. תביאו לה כיסא, אם יש פה כיסא. קים, תביאו לה כיסא, בנות צדיקות. הנה, יש פה עוד כמה כיסאות, אולי נוציא אותם? כן, אם אפשר, בנות, בואו תעזרו להם. שמה שלי צדיקה. בנות, שתדעו לכם קודם כל הכבוד שכולכם הגעתם היום, למרות שזה היה בשעה מוקדמת יחסית, אבל השיעור שלנו, אין לנו הרבה זמן, יש לנו בדיוק עוד איזה 20 דקות, כי יש שיעור של גברים פה, אז אנחנו חייבות לנצל את הזמן. לא, אנחנו פה מ7:45 אמרנו, לדייק. לא מאמינה, יש לי פה הפתעה בשבילכם. השם שלח לכם את ההפתעה כי אני לא ידעתי ממנה, אבל לא מעט אתם תראו. מי זאת? שאנל? שאנל, איך אני מזהה אותה מרחוק, שאנל. השתבח שם עולד, נתן לנו רבנו, השתבח שם עולד, נתן לנו. תהיי באורות כפה. טוב.
אז אנחנו היינו בהתבוננות, שאדם מתבונן ובאמת יודע שכל מה שעובר עליו זה הכל מאת השם יתברך, והכל ברחמיו המרובים של השם יתברך. הנה עוד כיסא קטן, אם אפשר לעזור להם. אז הוא יודע שיש לו אבא שבשמיים, שאבא הזה אוהב אותו, ואבא הזה דואג לו, ואבא הזה רוצה להושיע אותו, ואבא הזה רוצה לתת לו. אבל מה רוב האנשים עושים? מגדילים את הבעיה ולא מקטינים אותה. אדם לא צריך לחפש את גודל הבעיה, אדם צריך מה לחפש? מה לחפש? את הקלות של הבעיה. הרי התמודדות יש לכולנו ותהיה לכולנו. זה כמו משה רבנו. הקדוש ברוך הוא בא למשה רבנו ואמר לו, דבר אל הסלע, דבר אל הסלע ויצא ממנו מים. אמת או לא? ואז מה משה עשה? עיקה בסלע. ברגע שהוא עיקה בסלע ולא הקשיב לקדוש ברוך הוא הגדיל את הבעיה. זאת אומרת שהשם יתברך אמר לו, תשמע, אם אתה תדבר ותאמין שרק בדיבור שלך יצא מים, אז הבעיה תהיה קטנה, הנס יהיה פה, זה הכל מזערי קטן, מה זה משנה אם דבר או תכה? אני אמרתי לך, אני שלחתי אותך, תדבר, תעשה מהבעיה קטנה. אבל בגלל שהקטת את הסלע, עשית כאילו שבדיבור זה לא היה עובד, אלא רק במכה זה היה עובד. אדם מהטבע שלו להגדיל את הבעיות. נראה לו שהוא צריך לעשות איזו השתדלות מרובה כדי שהשם יתברך יושיע אותו. אבל אם אדם בוטח בהשם, מספיק דבר. השם יתברך אומר לך, דבר אליי, דבר אל הסלע. זה הכוח של התפילה שלך. אם אנשים לא יודעים מה הכוח של התפילה שלהם, לא היו עוזבים את התפילה לרגע, אבל הם מחפשים כל מיני סגולות וכל מיני עצות וכל מיני עניינים וכל מיני דברים כך וכך. זה לא נכון. אתה הבן של הבורא, מה הוא רוצה? שתדבר, הוא לא רוצה שתקה, הוא לא רוצה שתעשה דברים גדולים, שתגדיל את הבעיה, כאילו השם יתברך יש לו איזה מעצור מלהושיע, כאילו השם יתברך רק אם תקה, רק אם תעשה איזה משהו גדול הוא יכול להושיע אותך. לא. אנחנו בדור כזה, בנות צדיקות, שהקדוש ברוך הוא פורע את החובות שלנו במכה. זאת אומרת שכבר באותו רגע אדם עושה עבירה, כבר מרגישים את הצער שהוא מקבל. אדם עושה מצווה, כבר רואה את הנס. באיזה דור עוד נראה דברים כאלה? נראה בכל הדורות. היו צריכים להתאמץ כדי לקבל ניסים. ופה היהודי הכי פשוט, שרק מתקרב לקדוש ברוך הוא, שרק עושה איזה מצווה קטנה, איזה צדקה, אנחנו לא יודעים גם מה המצווה שלנו, לאיפה היא נשמרת. יכול שהמצווה שעשינו אותה היום, בעוד 30 שנה גזרו עלינו איזה משהו שנעבור, והקדוש ברוך הוא לקח ושמר וגנז את המצווה שעשינו ואת השכר שלה ושם אותה שם, ורק אז הוא פורע לנו את החוב. כי אין דבר כזה שסתם קורה איתנו משהו. למה הדבר דומה? הדבר דומה לאיזה מלך שיום אחד קם בבוקר, איי הגרון שלי, איי הגרון שלי יבש, הגרון שלי יבש, אני לא יכול לפתוח את הפה, אני לא יכול לדבר. הלך קרא לכל השמשים שלו, וזה הלך והביא כך, וזה הלך והביא כך, וזה הלך והביא כך, והיה לו גרון יבש. הביאו לו שמן לשתות כדי להחליק את הגרון, ואז מהשמן הזה נהיה לו כאבי בטן. ואז אמרו, טוב, עם הכאבי בטן נביא לו חומץ תפוחים. ואז עם החומץ תפוחים ראו שזה גם לא עוזר, ורק המצב מסתבך. פנו לכולם, ועד שבא יהודי, איש פשוט, ואמר להם, למה הלכתם לשמן? למה הלכתם לחומץ? מספיק הוא ישתה כוס מים, זה יעבור לו היובש, קצת, כל פעם קצת מים. למה לקחתם שמן שאחרי זה תעשה כאב בטן? למה לקחתם חומץ שתסבך יותר את העניינים? למה עשיתם מהבעיה גדולה? עדיין לפעמים עושה מהבעיה גדולה כאילו היא לא פתירה, כאילו שבך אין מוצא. תתבונן רגע, תתבונן. יכול להיות שזה בעיה קטנה, זה הכל בהסתכלות שלך. הרי יש להשם יתברך מעצור מלהושיע אותנו, בורא לנו את הלב, את הכליות, הנימים, את הוורידים, מחיה מתים, רופא חולים. אנחנו מביצית וזרע קטנים ככה, טק, תראו איזה נפשות יצאו פה. קדוש ברוך הוא בורא את כל הברואים כולם. מה זה בשבילו פרנסה? מה זה בשביל לתת לנו בריאות? מה זה בשביל לתת לנו זיווג? מה זה בשבילו לעשות לנו את כל הדברים האלה? יש לו חילוק?
אין חילוק. הכל בהתבוננות שלנו. ואנחנו נמצאים פה בימים האלה, שהימים האלה, ככל שאנחנו מתקרבים לקץ, לאחרית הימים, לגאולה השלמה, אנחנו צריכים לדעת שאם אנחנו ניקח ונשמור את הימים האלה, ונעשה את הדין וחשבון לעצמנו, נעשה את הדין וחשבון לעצמנו, ולא נחכה שהקדוש ברוך הוא נלך לישון ויעשה איתנו דין וחשבון, ונסתכל ונתבונן על המעשים שלנו, ומה אנחנו יכולות לשפר במעשים שלנו, כדי להיות יותר קשורות לאבא שבשמיים, כי זה מה שבתכלס יציל אותנו. כי כמו שאמרנו, ואני אגיד את זה שוב, הכיס האוויר הבא, זה כיס האוויר שחגורה לא מספיק. צריך לשים נשק ואפוד. הנשק זה ספר דברים, האפוד זה השק, המצוות, התורה. אז למדנו פה כמה יסודות חשובים. היסוד הראשון זה לא לשכוח, שכן חובת כל הלבבות, ראשי תיבות שכחה, שלא לשכוח מה שאבא שבשמיים נותן לך. לא רק שטוב לך, אז אתה פונה, כשקשה לך אתה פונה לרב, אתה פונה להשם, נותן צדקה, עושה מצווה, כדי שהשם יתברך יעזור לך. כשטוב לך, בוא נראה אותך עובד את הקדוש ברוך הוא. והדבר השני זה הכרת הטוב. אדם עשה איתך משהו, תשיב טובה. וגם אם עשה איתך רעה, תשיב טובה תחת רעה. כי אם תשיב טובה תחת רעה, הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה לא בטלה מן העולם. ובזה שאתה משיב טובה תחת רעה שבן אדם עשה איתך, בזה בעצם מה אתה משיב לעצמך? טובה משמיים. כי זה השם יתברך אף פעם לא נשאר חייב לאף בריאה בעולם. והדבר השלישי, מה זה אמרנו? מה זה אמרנו? הגאווה זה הכוחי בעוצם ידי. אני עשיתי, אני בניתי, אני הצלחתי, אני קניתי, זה הרכב שלי, זה הבית שלי, זה הילדים שלי, זה הכל שלי, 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 לא. הקדוש ברוך הוא נתן לנו פקדונות, נתן לנו השאלות, להשאיל, השאיל לנו איזה אור. השאיר לנו פעם אחת את הרבי הזה שאנחנו מתחברים ואיתו אנחנו מתקדשים, השאיר לנו את הבעל הזה, השאיר לנו את הילדים, השאיר ככה, הכל פה בהשאלה. אין לאף אחד פה ביטוח על כלום אחרי התקראות. אין, אדם לא יכול לדעת בבירור שיחיית 120, יכול לדעת בבירור שכל החיים יהיה לו פרנסה, שכל החיים יהיה לו עסקים, שכל החיים יהיה לו כך, ואף אחד לא יכול לדעת שום דבר וכלום. הידיעה הברורה זה לדעת בביטחון שמי שמשגיח על המציאות שלי זה רק השם יתברך. ואם הוא משגיח, אז אל נורא העלילה בטוח רוקם בכל סיפור וסיפור שאני מתמודד איתו בחיים, את הכי טוב בשבילי. כי מהמקומות הכי נפולים המקומות הכי קשים שאני מגיעה אליהם בנפש, זה המקומות שאיתם אני יכולה לעלות הכי הרבה בנפש שלי, ויהיה לי כוח להתמודד לאבא. זה היסודות הכי חזקים שאני מצליחה איתם, במקומות הכי חשוכים, להתעלות בנפש שלי. ואני כבר הופכת להיות בריאה חדשה לגמרי. אחת יקרות, בעזרת השם יתברך, אני רק רוצה להגיד משהו, הוא ניפרד פה